מספר 11, מוחמד אבו ראס. מספר 5, הקפטן, ג'נגה ברגמן. מספר 20, דולב אזולאי. מספר 91, קווין ריינשטיין. מספר 9, נבו שלו. מספר 15, ניר לקס. מספר 89, דיון סגר. ומספר 18, שי מוסיקו. מספר 7, אמיר יאן. ומספר 10, גיא דן. כל הקהל מתבקש לעמוד לשירת התקווה. את המשחק ינהל עם צוות השיפוט ברשות השיפוט הראשי עומר עזר, יעזרו לו כל בנוע עצמון תלב ועומרי לב לשופט הרביעי.
זוהי התקפה של כפר שלם, וזה מסוכן מאוד. ברקמן עם הרחקה, ריינשטיין עם הרחקה נוספת. זהו בלולו עם כדור ארוך לכיוונו של אנדרדה טווארש. זהו אספה. זהו בן עמי. טעות עכשיו של כפר שלם. גיא דן חוטף. מה עושה דן? ריאן מבקש, אבל דן לא מוסר לו. עדיין ההתקפה של נוף הגליל. סבר משתף את אבו רס. זהו אספה, מסיקה. זהו קליי. איזה טעות! יואו, שחר! אמסלם פה אולי מציל גול עם התגובה הזו והעצירה על החזה. יכולנו לראות כאן שער עצמי מהבלעות. Thank you.
כדור חופשי לזכותה של נוף הגליל, 6 דקות של כדורגל, שדו עם ההגבהה, הכדור הזה מורחק, הדגל הנבדל עולה, עכשיו גם מגיעה השריקה. כדור מעניין מאוד, זהו קליי, מה עושה קליי? עכשיו הוא בועט, עכשיו הוא כובש! כפר שלם עולה ליתרון של 1-0 במשחק הזה! הקבוצה של נועם שור ממשיכה בכושר הנהדר שלה! בהתחלה נראה שהוא מאבד אולי ונכנס לזווית מעט קשה, אבל הוא בועט לפינה הרחוקה, הכתומים, ההפתעה הגדולה. מי חשב שהכתומים של כפר שלם השנה היו הכתומים המובילים של הליגה הלאומית? מפקיע שער מספר 77, קו דף סמלדה. Yeah!
עוד התקפה מסוכנת של כפר שלם. הכדור הזה מגיע לאספה. אספה בועט! כמעט וראינו את השני. הכתומים מסוכנים בכל פעם שהם רק מתקרבים לרחבה של נוף הגליל. ההגנה של נוף הגליל הוא פשוט לא מסודרת. חוסר תאום. טעות שם של ג'ניה ברקמן, שחר הירש חולף על פניו של מיכאלי, זה צריך להיות השני, זה השני, נוף הגליל מתפרקת, היא נראית רע, היא נראית פשוט בושה מפתיחת המשחק, אבל המחמאות לקבוצה של נועם שואם, הצגת כדורגל של הכתומים, הצגה של הקבוצה של נועם שואם, אני לא אגזים ואומר, זו קבוצה שתתמודד השנה, גם על העלייה. יופי של קבוצה שבנו כאן. שחר עיר שמכיר את האצטדיון הזה מצוין. חולף על פני מיכאלי. 15 דקות של כדורגל, זה כבר 2-0 לכפר שלם. תראה עכשיו מה עושה פה אמיר איין. אמיר איין משתולל. הוא יכול לספוג פה כרטיס אדום. רז, יכול לראות שאנחנו נראה פה כרטיס אדום. אמיר איין משתולל בדקות האלה. מסמן שקט לנועם שואם ולספסל. דוחף את דולב בלולו ללא כדור. מה יחליט כאן השופט עומר עזר? נראה שעזר מנסה להרגיע את הרוחות. אולי תרף תראו את תנועת ההשתקה. אני חושב שהוא טועה פה השופט, זה היה צריך להיות לפחות כרטיס צהוב. ראיתם מתחה את ההשתקה, את הכניסה בבלולו. מה זה כיף לראות אותם? זה תענוג של כדורגל, הם משחקים כדורגל אולי לא יפה, לא כל כך אטרקטיבי, אבל הם טסים קדימה, הם סילונים, הם לוחצים, הם עושים פה יופי של עבודה, וצריך להגיד, למשחק הזה הם הגיעו שהם כבשו 7 שערים בשני משחקים, אבל בסגל לא נמצאים 4 שערים, אוהד ברזילי עם 3,
ומאור ביטון שכבש שער אחד, שניהם פצועים. למרות זאת, כבר לאחר 15 דקות ראינו כאן שני שערים, ומוטי וניר שיושב כאן קומה מתחתנו ורואה את ויסאם חלילי על הספסל, מבין שהוא עשה לא מעט טעויות בבניית הסגל, בינתיים זה נראה רע מאוד. המזל הגדול של גיל ברם שחלון העברות עדיין פתוח. זהו שחר הירש, מנסה לשלוח את קליי, זה אולי השלישי, קליי, לא! פנדל! האם זה כדור עונשין ב-11 מטרים? וואו! האם זה כדור עונשין ב-11 מטרים? נראה שכן, אנחנו מחכים לראות את הפסיקה. על פי החיבוקים של שחקני כפר שלם, עזר שרה כאן לפנדל. האם הייתה עבירה של מיכאלי? מיכאלי יספוג עכשיו את הכרטיס הצהוב. נחשו מרז, פנדל לזכותה של כפר שלם, שוב הפקרות, הפעם שחר הירש עם כדור גדול לקליי, דורון מיכאלי מבצע עליו את העבירה, אני לא מבין, לא הייתה פה עבירה, אני חושב שמדובר פה בטעות קשה של עזר, המצאה של פנדל לדעתי, נראה... כדור עונשין מ-11 מטרים, מי שנמצא ליד הכדור זה ריף מסיקה, התחיל את המשחק נהדר, הקפטן של כפר שלם, קבלן העליות, יש לו כבר שער אחד העונה, האם זה יהיה 3-0 אחרי 21 דקות? ריף מסיקה מול מיכאלי, מסיקה כובש, 3-0, וצריכה כאן להיות הסקת מסקנות של נוף הגליל אחר המשחק הזה. לא יכול להיות איך שהקבוצה הזאת נראית. גיל ברם יצטרך לקבל החלטות קשות מאוד לאחר המשחק, ואני אומר לכם שתוצאה הולכת להיות עוד גרועה הרבה יותר. הצגה כאן של נועם שוהם ושל החניכים שלו, שפו גדול לכפר שלם.
אבורס נשלח שם לתור הרחבה, צריך להעביר את הרוחב, מעביר רוחב טוב, גיא דן מסתובב, בועט, 3-1, נוף הגליל חוזרת למשחק, אולי בביתה הראשונה שלה לעבר השער של שחר אמסלם. גיא דן רץ להדליק את החברים שלו, בישול נהדר של אבורס, זה מתחיל מדולב אזולאי עם כדור עומק טוב. 4 שערים שאנחנו עדיין עוד לא סוגרים, 24 דקות של כדורגל. רז, רז, אני משדר ליגה לאומית הרבה מאוד שנים. אף פעם לא הגעתי כל כך צרוד, ודווקא במשחק הזה, בדקה 25, ויש 4 שערים במשחק. אז כנראה שאני צריך להגיע צרוד למשחקים. פשוט מטורף, מה שעושה, מה שהוא בכלל עושה כאן הקבוצה, ומה שמדהים זה בכלל קלאי, הסיפור שזה שחקן שיכול למצוא את עצמו בקלות בבני יהודה לצורך העניין, או בקבוצה אחרת, והסיפור של נועם שואם שקיבל סיוע, בינתיים קלאי עושה כאן עבודה נהדרת עם שער, וכמובן סחיטת הפנדל, אבל בואו נראה את המיריאן בתור הרחבה, כדור קרן, לזכותה של נוף הגליל, נשארים איתנו עם כדור הקרן? אחרת הוא מרחיק אותו להיות למעלה אם מוטי היה על הספסל. תשמע, בינתיים אני חושב שהוא בשיפוט גרוע. הנה גיל ברם, המנכ״ל של נוף הגליל. אולי שולח שם את גיא דהן. Come on.
זהו גיא דן עם סגירה פשוט נהדרת שם של תמיר חיימוביץ'. אגבה, עכשיו אמסל מפספס אותה, עוד כדור קרן לזכותה של נוף הגליל. בורס עם האגבר, ברקמן מפספס את זה, דורש עוד כדור קרן ומקבל, כדור קרן שלישי לזכותה של נוף הגליל. נבו שדו עם כדור הקרן, מבטרים כאן על כדור קצר. תגיע עכשיו ההגבהה של שדו, הפעם סלאלום יוצא קצת יותר טוב. ההגבהה עכשיו להרחבה, נגיחה שם. דולב אזולאי עולה לעזרת ההתקפה, אבל נוגח מקרוב מחוץ למסגרת. Thank you.
זהו גיא דן, מעביר את זה לאמיר יאן, יכול לכבוש אמיר יאן. יוצאת לו דרדלה מהרגל, עדיין ההתקפה של נוף הגליל. עכשיו תגיע הרחקה, שם שחקן של נוף הגליל שרוע על הדשא. דן מחליק את זה לאבו רס. מסיקה בפעולה מצוינת. ריינשטיין מחפש שם את אבו רס. זהו מוסנקו, יכול לבעוט, גם יכול למסור, משתף את שדו, דן וריאן מחכים לכדור, שדו הולך על ביתה. עצירה שנראית קצת למצלמות של שחר אמסלם, הזדמנות טובה מאוד של נוף הגליל.
זהו אבו ראס. חמישה שחקנים בכחול בתוך הרחבה, הכדור הזה מורחק. גיידה נשלח שם, איפה עומד אמסלם? זונח שם את השאר, מוסנקו צריך לבעוט! מוסנקו בועט! הרבה מאוד מזל לכפר שלם! מוסנקו מול שער ריק, צריך היה לבעוט קצת יותר בטאץ', להכניס קצת יותר רגש. משחק מצוין של תמיר חיימוביץ', בין השלישיית הבלמים, כיום נראה הכי טוב עד כה. מתי שלא הייתם איתנו, נבושדו הגיע להזדמנות מצוינת, שחר אמסלם הציל. נוף הגליל, מה מתעורר? ותראה מה קורה מנבר השני. נשלח שם שחר הירש, חולף על פניו של אזולאי, אזולאי מתאושש. זהו הספה, עדיין התקפה של כפר שלם. שוב אזולאי עם ההרחקה. עכשיו הספה ינסה בשני של שחקן של נוף הגליל, שרוע שם על הדשא, זה אבו ראס. עזר לא עוצר את המשחק, לקס מרחיק את זה. עכשיו שפו, כל הכבוד לאייל אינבום שהוא מתנהג בספורטיביות ומוציא את הכדור החוצה. זהו קליי, מעביר את הרוחב, פוגע שם בברקמן. עכשיו זאת הייתה יציאה טובה של מיכאלי.
תוספת זמן למחצית הראשונה היא 4 דקות. זהו סבר, הרבה מאוד שחקנים בהתקפה הזו של נוף הגליל. מה עושה סבר? מסתבך. ריף מסיקה עוזר להגנה, אבל איכשהו הכדור הזה עדיין של נוף הגליל. זהו אבו רס, מגביה את זה לרחבה עם השפיץ. ריף מסיקה טוען שאבו רס פוגע שם בראשו, אין התערבות של השופט. פעולה נהדרת של אספה, משאיר את ריינשטיין מאחור, הירש צריך לכבוש, אולי עכשיו הירש, הצלה נהדרת של דורון מיכאלי. מחזיר כאן לנוף הגליל, אולי גם משאיר אותה בתמונה. זהו ריף מסיקה ליד הכדור, חיימוביץ', הירש, קליי ממתינים להגבה שלו, יש שם ערבוביה, ברקמן עם ההרחקה. חילוף לנוף הגליל, יוצא מספר 91, קווין ריינשטיין, במקומו ייכנס מספר 4, עידו קרבס.
זהו מסיקה, שולח את קליי מול אזולאי, תראו את קליי, תראו את קליי, ברקמן אולי מציל כאן שער. זהו ריף מסיקה עם ההגבה. זהו הספה, מנסה שם להגביה, הכדור הזה כמעט נכנס. זהו מוסנקו, משתף את אבו ראס. כדור חוזר למוסנקו. שלושה שחקנים מחכים להגבה, הוא מחזיר את זה לאבו ראס. אבו ראס מגביה, כדור הזה מורחק. זהו סבר, מחפש שם את ריאן, הכדור הזה מגיע לריאן איכשהו.
רז, מפיל מוטי וניר וויסם חליליה את כל האשמה על קווין ריינשטיין. הוא זה שמוחלף במחצית, עידו קרבס נכנס במקומו, כלומר, אומר בעצם בחילוף הזה וניר, כל המחצית הראשונה, היכולת של ההגנה, היא בגלל ריינשטיין. אני מניח שאם הוא יכול, הוא המחליף את שלושת הבלמים, מעדיף להשאיר את אזולאי ואת ברקמן על קר הדשא, נשאר באותו מערך. אני חייב להגיד שהיא לא נראית יותר טוב נוף הגליל, לקלאי הייתה הזדמנות לכבוש כאן את השער הרביעי, בינתיים זו ההתקפה של נוף הגליל, עם ההגבה הזו של אבו רס, הכדור הזה מורחק. השליטה אצל אבו רס. ברקמן מקשיט את זה לשדו, נוטש עכשיו את האגף השמאלי, אבל חיימוביץ' עם סגירה טובה. והמדהים רז שזה כמעט אותם שחקנים. מה השתנה? הביאו את אמיר יאן ואת גיא דהן למלא את החלל שלו, ואני מניח שגם רצו לראות כאן זרים, אבל בינתיים הזרים פה... אל מישלי לא שחק שנה שעברה כמעט בכפר קסם, זה לא שחקן חיזוק, זה שחקן עיבוי סגר. לא, אני מסכים איתך, אני העליתי את הנושא. כלומר, זו אותה קבוצה שרצה, ומה אמרנו כל הזמן? אם הליגה הייתה ממשיכה עוד 3-4 מחזורים, נוף הגליל הייתה עולה. אז השאירו כמעט את כל הקבוצה, היו באמת שינויים קטנים, ואתה יודע, הם נראים פה קטסטרופה. אני חושב שהיא היום היא אולי מהשתי קבוצות הכי חלשות בליגה הלאומית. אמסלם עם היציאה, הכדור הזה שם מגיע לסבר. הכדור נשאר בשליטת נוף הגליל, דן נמצא ליד דגל הקרן. שהוא מגביה את זה להרחבה, כדור יגיע לשדו, יכול לבעוט ברגל שמאל לשדו, מעט נסגר שם, כדור קרן נוסף לזכותה של נוף הגליל. שם טענות לנגיעת יד. לחץ עכשיו של שחקני נוף הגליל, אבל עזר לא היה ניק כאן כדור עונשין מ-11 מטרים. מנסים אולי להחזיר, כי הם קיבלו את הדיווחים שלנו שלא היה פנדל במחצית הראשונה, אז הם מנסים להפעיל לחץ. אגב, רז, אתמול פרסמנו שבן רייכרד חותם בשמשון תל אביב מליגה א', עם חוזה, עם סעיף חסר תקדים בחוזה, שעל כל משחק שהוא לא יקבל כרטיס אדום, הוא יקבל 1,000 שקלים. החוזה כמעט התפוצץ בעקבות הסעיף הזה, מתיחות בין רייכרד לבין הסוכן של אורן יחזקאל, הוא אמור לחתום בסופו של דבר רייכרד, ככל הנראה הסעיף הזה לא ייכנס.
מסיקה לאינברום. זהו בלולו, מקשיט את זה, לאספה, אספה מגיע, אספה מגיע, מחכה להצטרפות, אגבל הרחבה, הכדור הזה מורחק. אחת הבעיטות היותר גרועות שראיתי מעודי, זה היה יובל בנעים הניסיון הזה. שירזי עם כדור חכם לאינברום בתוך הרחבה. מה עושה אינברום? משתף את קליי לבלולו, מסיקה, צריך אולי לנסות לבעוט. גאידן במאבק, לא נופל, נשאר עם הכדור, משתף את שדו, מגביה בנגיעה, הכדור מגיע לאבורס, סבר מבקש, אבורס מגביה את זה. שדו נוגח, צריך אולי לבעוט כאן. אולי אנחנו בדרך לרביעי של כפר שלם, ארבעה מול ארבעה. אספה צריך למהר. אספה משתף עכשיו את קליי מולו מוסנקו. עכשיו זה כבר ארבעה מול חמישה. קליי מעביר את זה לאינברום. אספה מקפיץ את זה, אבל הכדור לא מדויק.
זהו שדו, גיידן מבקש, גיידן מפספס, אמיריאן עם החמצה גדולה. איזו החמצה של אמיריאן. וואו, יכול היה להחזיר כאן את נוף הגליל למרחק של שער אחד בלבד מכפר שלם. שדו עם מסירה טובה. איזו החמצה מפוארת של ריאן. שחר הירש, יכול לכבוש את הרביעי! הירש, איזו החמצה! כמה מזל לכפר, לנוף הגליל כמובן. שחר הירש כבש כל כך הרבה שערים בקריירה שלו. הפעם הוא מחמיץ מול מיכאלי. בינתיים חילוף משולש אצלנו. אמיריאן לאחר ההחמצה הזו מסיים את חלקו המשחק, גם ניר לקס. מספר 7, אמיריאן, ומספר 49 להיות צבא, והתכנסו מקום המספר 23. מי שנכנסים הם אוהד רבינוביץ', ג'וליאן שלופה ופיטר אולה וואלה. חילוף משולש, גיידן, שלופה ואולה וואלה, זו שלישיית ההתקפה כרגע של נוף הגליל. מוסנקו רבינוביץ' בקישור, זהו הספר עכשיו. כפר שלם מסוכנת בכל התקפה שלה. שחר הירש מבקש, לא מקבל את הכדור, ניסה למצוא שם הספר את מסיקה, עדיין ההתקפה של כפר שלם. הכדור מגיע לאינבום, הוא נבלם שם על ידי מוסנקו, ונוף הגליל טסה להתקפה. אולה וואלה, נגיעה ראשונה שלו בכדור! אולה וואלה, איזו החמצה של אולה וואלה! שם את הגוף, נועל שם את הבלם עידן ויינטרוב, אבל ברגל שמאל בועט הישר לגופו של שחר אמסלם.
זהו מסיקה. חילוף בכפר שלם, דגש בשירים. יצא מכפר 17, שחר יש, להיכנס לקרוא מספר 44, גל מאיר. זהו מוסנקו. מסיקה לבלולו, אסף המקבל, Thank you.
זהו קליי בתוך הרחבה. חילוף בכפר שלם, יצא מספר 26, שריף מסיקה, כנס בקדומו מספר 37, עמיף בן יוסף. חילוף 50 ינוח הגליל בית ה-80 יצא מספר 11 מוחמד אבואס ייכנס במקומו מספר 6 ליאם דודה וואלה וואלה, ינסה לגנוב שם את הכדור לאמסלם. אמסלם מרחיק את זה. Thank you.
קליי בתור הרחבה. עדיין קליי מרים את הראש, מחפש שם את ההצטרפות. איכשהו הכדור הזה נשאר בתור תחומי המגרש. זהו שדו, מגביה לרחבה, אבל אף שחקן לא מתחבר בצורה טובה, כדור יישאר של נוף הגליל. שוב הכדור אצל שדו. הגבה לכיוונו של הלוואלה, לא מצליח להשתלט על הכדור, ושחר מסלם מחבק אותו. ברקמן שוב מוצא את שדו, הפעם שדו מעביר את הכדור בנגיעה, דן דוחף רגל, אמסלם מושך עוד כמה שניות. חילופים בכפר שלם, הם יצאו מספר 77, קארלה סנדרדה ומספר 8, עומר שירזי, יצאו במקומם ניב ואבא ומספר 19, אייל חלק.
כדור הקרן של נוף הגליל, ההגבה הזו חזקה. רבינוביץ' כמעט ומצליח להשתלט על זה. ברקמן עם כדור ארוך לכוונו של אולוואלה. ביטן לשדו, עדיין הכדור בתור הרחבה, דן לליאם ביטן, שדו הפעם מגביע בימין, הכדור הזה מורחק. שדו לביטן, צריך להרים את הראש, ביטן מרים את הראש, דן לא מצליח לנווט את הכדור הזה למסגרת. ברקמן, כדור טוב לשדו, שדו לביטן, צריך לבעוט ביטן. Thank you.
בקרשית, כתביס צהוב, לא מחבלי, למספר 18, שייצי. גיידן, הזדמנות של נוף הגליל, הכדור לידיים של שחר אמסלם. רבינוביץ' שולח את דן. דן כמעט לבד מול כל ההגנה, מחכה להצטרפות. דן עם הגבעה, הכדור הזה מחוץ למסגרת. סיום מספר 3, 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